התגלגלתי למדינה הלא נכונה. נוסעות לרחובות, לא שכחות את אמני כנרת. ליבנו פעימה בתוך משפחת, שירה שלא נעצרת בתוך תרבות לא מובטלת, משועממת, שמרנית והצלה. אנחנו מגיעות לפסגה הרעילה של הקדמה, אך מכון ויצמן הוא לא מכון ליווי לרעיונות סוציאליסטים. ואנחנו, אנחנו, אנחנו איגוד של מילים. אנחנו מחפשות גן עדן אחר. בדרך חזרה, שפה לא יכולה לנוח, ומטאפורה נוחה, שוב נקרא דימוי, לשון מצטופפת, תוך כדי התנגדות, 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 שיתוף, התלהבות, לא נפסקת, מתגרה ומפרה, נוסעות לרחובות ולא שכחות את אמני הכנרת. ליבנו פעימה אחת, ליבנו פעימה אחת מתנגדת, שלא נעצרת בתוך תרבות, לא מובטלת, משועממת, שמרנית ועצלה. הגעתי למדינה לא נכונה.